אבא, אחרי הפיגוע דיברתם על מבצע, עשיתם משהו? כי עקבתי אחרי התקשורת ולא ראיתי כלום. בטח שלא ראית כלום. הם פשוט לא רוצים לדווח לך שנתפסו 5 כלי נשק, הורדו מהכביש 34 רכבים, 17 בתים נהרסו, הוחרמה סחורה בשווי של מיליוני שקלים, הוחרמו 300,000 שקלים מכספי טרור, נמסרו 468 דוחות פיקוח עירוני, 498 דוחות תנועה, הומשו 37 צווי הוצאה לפועל, 199 מחסומים, 11,210 אנשים שנבדקו, 5,909 כלי רכב שנבדקו, כן, התחלנו לעבוד במזרח ירושלים, צריך לעשות עוד הרבה הרבה הרבה, אבל התקשורת לא רוצה שתדעו שהתחלנו לעבוד.